בוא בקמד דף עין ג' אנחנו מתחילים בשורה השמינית מלמעלה תנא. אנחנו מנסים בעצם להביא ראיה על המחלוקת שקראנו קודם. יש ויכוח בין אביי לרובה בעת זומה. אביי אומר כשהזימו עד, אז אני אומר התברר שהוא כבר העיד פעם לפני תקופה העדות שקר. אז כל העדויות מאז ועד היום כולם פסולים. למפרע הוא נפסל. רוב האמר מכאן ולהבא הוא נפסל. אם הוא העיד עדות בניסה וביער הזמנו אותו, הוא פסול רק מן אייר והלאה. מנסה הגמרא להביא ראיית נען גנב על פי שניים וטבח ומחר על פיהם. ונמצאו זוממין, משלמין את הכל, הם יפצו את הבן אדם הזה באבו וחמישו. מבינה הגמרא מה אליו, שזה הלך לפי הסדר, שהעידו על הגניבה. וחזרו והעידו על התביחה. והוזמו על הגניבה וחזרו והוזמו על התביחה. אז הם קודם כל הוזמו על הגניבה, ואחר כך על התביחה. ואיסר כדעתך למפרע הוא נפסל. הנה. כיוון דעית זמולו הגניבה, ברגע שהזמת אותם על הגניבה, הרי על הגניבה הם העידו לפני שהם העידו על התביחה, אז הגלה היא מילתה למפרע, דחי אסדו התביחה, שבזמן שהם העידו אחרי הגניבה על התביחה, פסולים אבו. אז אם הם היו עדים פסולים, מה הם משלמי מהתביחה? זה לא נקרא עדים שהוזמו, זה נקרא עדים שהתברר שהם פסולים, לא הייתה בכלל עדות. אומרת הגמרא אמרי, הכי במעסקינן כגון שהוזמו קודם כל על התביחה, שהוזמו על התביחה תחילה. ואז מה? על הגניבה הם עדיין נחשבים עדים טובים, כי הם העידו את זה לפני שהם העידו על התביחה. ואחר כך הם הוזמו גם על הגניבה. אמרי, סוף סוף, בסדר. אבל אחר כך, כהדרי מיד זה מהגניבה, אז עדיין, הגלה מילתא דחייה סדו התביחה, פסולים אהבו. המים משלמי התביחה, מה זה משנה על מה הם הוזמו קודם? הרי ברגע שהם הוזמו על הגניבה, מתברר למפרע שבשעה שהם העידו על התביחה, כי הרי על התביחה הם העידו אחרי הגניבה, הם היו כבר פסולים. איך אתה מחייב אותם על עדות שהם העידו בפסול? והלכתה שהעידו בבת אחת והוזמו. הם באו והעידו בבת אחת, פלוני גנב את הבח ומחר, או מחר. ואחר כך הזמנו אותם, אז רש"י אומר שזה כבר לא משנה איך הזמנו אותם. כיוון שאותה העדות הם העידו בבת אחת, אז הם לא העידו בפסול. למה כתנועה, בוא נאמר שמחלוקת אביי ורובה, אם עת זומם למפרע הוא נפסל לו מכאן ולהבא, זה מחלוקת תנאים. כתוב הברייתא כך. היו שניים מעידין אותו שגנב ואין מעידין אותו שטבח. והוזמו על הגניבה. העדות שבטלה מקצתה, בטלה כולה. מה המשמעות? אז רש"י אומר שהכוונה היא, שברגע שהתברר שהוא לא גנב, אז גמרנו. אז הוא גם לא טבח. שמטנו את הבסיס לעדות השנייה. הוזמו על התביחה. רק על התביחה בלבד. הוא משלם תשלומי כפל כיוון שהוא גנב, את זה לא הזמנו. והן העדים האלה שהוזמו משלמים תשלומי השלושה. הם יפצו אותו על מה שהם רצו לגרום לו נזק יותר מהכפל ולחייב אותו חמש, שלמו לו שלושה. אמר רבי יוסי, ומה דברים אמורים בשתי עדויות? אז אני מסכים שנשארה קיימת עדות הגניבה, אבל בעדות אחת, עדות שבטלה מקצתה, בטלה כולה. אם הוא לא טבח, הוא גם לא גנב. למה? מברר את הגמרא. מה כוונת רב יוסי בשתי עדויות? ומה היא בעדות אחת? אילי מבשתי עדויות הכוונה בשתי עדויות ממש. שתי כיתות של עדים. זוג אחד של עדים העידו אותו על הגניבה, ועוד זוג אחר על התביחה. ואם ככה, היינו בשתי כיתות. אם ככה, כשהוא אמר בעדות אחת, מה הוא מתכוון? בקט אחת. אבל בזה אחר זה, שביום ראשון הם העידו שהוא גנב, אחר כך ביום שני הם באו והעידו שהוא טבח. ואמר רבי יוסי, בעדות אחת, בקט אחת, בזה אחר זה, כי מה סדה הגניבה? אם הם העידו ביום ראשון על הגניבה, ועוד ביום שני מסעדי התביחה. כי מי זה מהתביחה? אני אומר שגם העדות של הגניבה בטלה?
עדות שבטלה מקצתה, בטלה כולה, והיא זימו לו הגניבה, למה להגיד ככה, מערכת תסח? גם אם למפרע הוא נפסל, הוא נפסל רק על העדות של התביחה. עדות שהוא עיד יום קודם, לא מתקלקלת בגלל זה. אלא עליו בשתי עדויות. מה הכוונה בשתי עדויות? בעדות אחת, כאין שתי עדויות. זאת הקט. אבל למה זה נקרא שתי עדויות? ומעניין קט אחת בזה אחר זה. שביום ראשון הם העידו על הגניבה, וביום שני העידו על התביחה. אבל בעדות אחת, בבת אחת. מה הכוונה בבת אחת? שבאותו מעמד עדות הם העידו. פלוני גנב וטבח ומחר. לא. מה לא? אם הזמנו אותם על התביחה, הזמנו אותם גם על הגניבה. למה? וסברו עד כולן מתוך כדי דיבור כדיבור דמי. אז יש פה עדות אחת שהם העידו בתוך כדי דיבור, זה עדות אחת. תנא קמא אומר, הוזמו על התביחה, לא הוזמו על הגניבה. רבי יוסי אומר, הוזמו על התביחה, הוזמו גם על הגניבה. מה הוויכוח? מה הילה? באקו מפלגה. לרבנן סברי מכאן ולהבא הוא נפסל. מהרגע שהוא זם בהלאה הוא פסול, אבל אחורה הוא לא נפסל. אז אם ככה, וכיוון דה מהאישה תקומית זה מהתביחה, דקומית זה מהיצו. אבל על הגניבה שמעידו פעם, דה לא מתזמה, לא יצו. וזה נשאר עדות כשרה והגנה ושלם כפל. רבי יוסי סבר למפרע הוא נפסל. אז כשעכשיו אני מברר שכשמעידו על התביחה הם העידו שקר, אז על אותה עדות של אז אני פוסל אותה. וכיוון דמיד כעשידו הוא דמיפסלה. אז כי איתזמו לו התביחה, איתזמו לו עונה מהגניבה. למה? כיוון שהעדות של התביחה והגניבה הייתה בבת אחת. דעתוך כדי דיבור, כדיבור דמי. רשי אומר שההגדרה של הגמרא, איתזמו לו עונה מהגניבה, זה לא מדויק. כיוון שהם לא ישלמו ממון על ההזמה של הגניבה. אבל בכל אופן הכוונה שעדות הגניבה נופלת. אמרה. זאת אומרת, אז מה ניסינו לומר? שהמחלוקת רבונו ורבי יוסי זה מחלוקת רובה והבאי. אמרה. היא תוך כדי דיבור כדיבור דמי, אז כולל מי יסכימו כמו הבאי, וכולל מי למפרע הוא נפסל. ואנחנו נפסול גם את העדות של הגניבה. אלא אחא, מה הוויכוח ביניהם בתוך כדי דיבור כדיבור דמי כמו מפלגה. רבנן סברי תוך כדי דיבור, לאו כדיבור דמי. זה לא נחשב עדות אחת, זה שתי עדויות. זה שזה נאמר בבת אחת לא אכפת לי. לכן, למרות שהכחשנו את התביחה, את הגניבה לא הכחשנו. ורבי יוסי סבר תוך כדי דיבור כדיבור דמי. ולכן אם הכחשנו את העדות של התביחה, אז גם העדות של הגניבה שנאמרה איתה בתוך כדי דיבור גם נפסלה. שואת אמרה וסבר רבי יוסי תוך כדי דיבור כדיבור דמי. ואותנם, הרי זו תמורת עולה. תמורת שלמים. הרי זו תמורת עולה דברי רב מי. אדם אמר על בהמה, על בהמת חולי, זאת הבהמה הזאת תהיה תמורת עולה. והוא גם אומר תמורת שלמים. הרי זו תמורה, סויל או תמורה, שלומי, מה הדין? נתפס הלשון הראשון. כך סובר רב מאיר. הרי זו תמורת עולה, דברי רב מאיר. רב יוסי אומר, אם לכך נתכוון מתחילה, אם בהתחלה הוא התכוון לומר את שתיהם, אז הואיל ואי אפשר לקרות שני שמות כאחד, דבריו קיימים. ומה עושים עם הבהמה בפועל? מחכים שיפול במום, ואז מוכרים אותה, ובכסף הולך חצי לאוילו, וחצי ל... שלומי. ואם אמר תמורת עולה ונמלח ואמר תמורת שלמים, הרי זו תמורת עולה, אי אפשר להתחרט. שאתה אומר, זה החידוש והבינם בו, נמלח פשיטה. בטח שבן אדם שהתפיס קדושה בבמה לא יכול להתחרט. ואומר רב פופה, כאן מדובר שהוא נמלח בתוך כדי דיבור כאמרינן. ולכן החידוש פה שתוך כדי דיבור עדיין יכול לברר שהוא התכוון להדפיס את שתי הקדושות. ואומר רב פופה נמלח בתוך כדי דיבור כאמרינן. נמלח לא הכוונה שהוא התחרט, אלא שהוא אמר הרי זו תמורס אוילו, תמורס שלומי. הוא עשה הפסקה, ולמרות שזה תוך כדי דיבור, רבי יוסי סובר תוך כדי דיבור לאו כדיבור דמי.
הנה, מקודם אמרת שרבי יוסי סובר תוך כדי דיבור כדיבור דם, איזה הופך את זה לעדות אחת. פה אתה רואה שהוא מפצל. אמרי, תרי תוך כדי דיבור רב. שני סוגים. אחד כדי שאילת תלמיד לרב, ואחד כדי שאילת הרב לתלמיד. מה ההבדל? כי להתלה לרב יוסי כדי שאילת תלמיד לרב, שזה ארוך, שהוא אומר לו שלום עליך רבי ומורי, זה כבר מדי ארוך. במקרה כזה אמר רבי יוסי, זה נקרא נמלח, זה נראה שהוא נמלח, ואני אומר זה תמור עשוי לו. מתי הוא כן מסכים? כדי שאילת תלמיד, כדי שאילת הרב לתלמיד שלום עליך איתלה, שם רבי יוסי מסכים שזה נחשב תוך כדי דיבור כדיבור דומי. כאן מסתיימת הסוגיה של מחלוקת אביי ורובע, אם את זוימן ומפריע או נפסה לא מכאן להבו. אנחנו נעצור כאן, הסוגיה כאן כבר שייכת לדף הבא. עד כאן דף ע"ג.